לאפשר לכל אחד מכן להיות אם הדרך. לא זו שמחליטה על המסלול של הבן או הבת, אלא זו שנמצאת שם כעוגן בסערות שהם חווים, ויודעת שלילד הזה, לילדה הזאת, יש את מסלול הנשמה שלהם, בו הם יבחרו, הם יפלו, הם יקומו והם ייבנו. את מעריכה את הילד הזה? את מכבדת אותו? לא במילים, לא במילים. אני יודעת שבמילים את בטח משחקת אותה. בלב שלך את מכבדת את הילד הזה? 3 פעמים היא אמרה לי את זה, ואני עליתי לרכב מנתניה ועד חדרה, וכל פעם שאני מספרת את זה יש לי כמעט דמעות בעיניים. כל הדרך בכיתי, כל הדרך כמעט לא ראיתי רמזורים. אני לא מכבדת את הילד הזה, אני בזה לו. התחושה שלי שהוא ממרר את חיי, ששום דבר לא, מה שאני מפנה בשבילו, מה שאני מעניקה לו, לא, אני לא מכבדת אותו, אני לא מכבדת אותו. אבא אחד התקשר אליי, הוא אומר לי, יש לי בעיה, הבן שלי חזר עכשיו הביתה, זה היה אגב בערב ליל הסדר. ממש בערב י"ד, ניסן, 2 בצהריים. אבא אמר, הבן שלי הגיע עכשיו, אני לא מוכן להכניס אותו הביתה, כי הוא לבוש עם ג'ינס, אני לא עומד בביזיונות, אני לא מוכן שייכנס. הילד זורק עכשיו אבנים על הדלת ומקלל, מה עושים? זה האזור שאחראי על תכנון, והאזור שחושב מה יכול להיות אם אני אעשה ככה, ומה יכול להיות אם אני אעשה ככה, ולתכנן את הצעדים, ולעשות את הפרטים הקטנים, ולחשוב על התוצאות, ולתכנן את העתיד. זה ההבדל איך אנחנו מסתכלים על הילדים שלנו. אפשר להסתכל עליהם כבריות. זה בריאה של הקדוש ברוך הוא. זה צלם אלוקים. זה נשמה אלוקית. זה עדיין לא מספיק. לך לאומן שעשני. אומן זה אדם שיוצר כלי לצורך מטרה. והקדוש ברוך הוא לא רק בורא, הוא גם אומן שעשה כלי. חזרו בתשובה שלמה. היום הולכת עם כיסא ראש, אפילו בעבודה, במקומות שהיא לא אמורה לפעול. מי זה סבא? ישראל? ישראל? אתה בישיבה או הלגה? בדיוק באותו רגע מתחיל איזשהו חלחול ראשון של קשר בינינו. אני מבין את מצבו. וואו, בטח איך קשה לך לשבת בכיתה. זה לא קל כל כך לשבת בכיתה. לשבת, כשבן אדם יושב בכיתה, תחשבו רגע דקה אחת שאני יושב איתכם כאן בהרצאה, ואני עושה ככה עם העד והעניבה שלי נראית בצורה כזאת. זה פשוט מסיח לכם את הדעת. אז אולי הוא לא יודע כמה אני אוהב אותו, זה מה שאבא חשב. אבל הילדה חושבת, אבא, אני רוצה שתמשיך להיות כמו שאתה, אני רוצה את השמחה הזאת. אתה לא מבין, זה עוגן בשבילי. זה עוגן בשבילי, אני מחפשת את העוגן הזה בבית. חוויתי היום את היום הכי עוצמתי שחוויתי מזה זמן רב, ואני מסתובבת בהרבה מקומות עם המון הרצאות והמון תכנים, אבל מה שקיבלתי פה, היום הזה, ילווה אותי למשך שנים. זה היה בשבילי פשוט מתנה אדירה, ומה שהן עושות ביחד זה פשוט מדהים. זה נותן כל כך הרבה כלים וכל כך הרבה ישועות להורים ולאימהות. ואני שמחה שהגעתי, היה באמת מאוד מעניין ומרתק.